שלום לכם, כאן עופר מתוכנית אווירון, ואני אתן לכם הסבר קצר כיצד להגיע בקלות למקום הלימוד שלנו. כאן יש תמונה של האזור שבו נמצאת המכללה למינהל והאזור הלימוד שלנו. כאן בנקודה הזאת נמצאת המכללה למינהל, זאת כיכר רבין, הכיכר הגדולה שליד המכללה, ואתם אמורים להגיע לנקודה הזאת, איפה שרשום המרכז המסחרי. אז איך אתם עושים את זה? אז ככה. בדרך כלל, מי שמגיע למכללה למינהל מאיילון, הוא מגיע מצד מערב ונוסע על יצחק רבין ומגיע למכללה למינהל. אז מי שנוסע מהכיוון הזה צריך להמשיך לאורך יצחק רבין, רמזור אחד, להמשיך רמזור שני. כשמגיעים לרמזור השני, הדרך לזהות את הפנייה זה שמצד שמאל, בצד השני, נמצא קניון גדול, שנקרא שער ראשון, וגם התחנה המרכזית החדשה של ראשון לציון. שם אתם פונים שמאלה, עוברים על פני הקניון, מגיעים לרמזור, עוברים אותו, ואז בתוך רחוב גולדה מאיר שעליו עלינו כרגע, אתם מגיעים לכיכר. בכיכר הזאת אתם חולפים על פניה, ממשיכים ישר, מגיעים לעוד כיכר. בכיכר השנייה אתם עושים פרסה וחוזרים אחורה. אחרי שעשיתם פרסה, באמצע בין שתי הכיכרות יש סמטה שקשה לראות אותה. הסמטה הזאת היא רחוב ההרדוף 5, היא הכתובת שלכם. אתם פונים בסמטה הזאת, ובקצה יש לכם אין מוצא, אתם יכולים לחנות חינם. יש שם בית ספר תיכון ומתנ"ס שנמצאים באותו שטח. נכנסים דרך הכניסה של בית הספר. כשאתם מגיעים, לפעמים נלמד, מי שלומד בוקר בדרך כלל ילמד במתנ"ס, מי שלומד ערב ילמד בתיכון. אתם יכולים לברר פשוט, או שאתם תקבלו מידע מאיתנו במייל. זהו, זה כל ההסבר. רק נוסיף שמי שמגיע באוטובוס צריך להגיע לתחנה המרכזית החדשה, ואז הוא יוצא ממנה, פונה ימינה לכיוון צפון, ואז שמאלה. מי שמגיע מגאה, כדאי לו פשוט לנסוע לכיוון דרום, לצאת במחלף גן רווה, לקחת את הפרסה הזאת, ככה ימינה, להגיע לרמזור, ואז שוב להמשיך ישר, להגיע לכיכרות, ולהתחבר להסבר שלנו. זהו, זה היה ההסבר, אני מקווה שהוא היה ברור מספיק. אנחנו נתראה בתוכנית. להתראות, עופר.